שום דבר לא מכין אותך ליום הזה. בגיל 14 אתה קם בבוקר חולה, מרגיש רע, כואב אותך הבטן. אתה אומר לאמא שלך, אמא, תזמין לי תור לרופא, לא מרגיש טוב. פתאום אומר לך, תזמין לעצמך. בוא נהיה זונה! אני ענקתי ממך, את לא מתביישת, אני ענקתי ממך, הילד הקטן של החולה, עכשיו את נזכרת למד אותו עצמאות, מהי? חכי, כשתהי בת 90, תצטרכי יותר לרופא, נראה מי יעזור לך, נראה. פס אתה מתקשר לקופת חולים, כולך עצבנים, דבר עם הפקיד, בכוונה אני אומר פקיד, כן, שלא תגידו עכשיו שוביניסט וכאלה. והוא לא יודע שאתה עוברת על תלה רגשית, שאתה בדיוק מפתח מאמי אישיוז, שהכל קשה לך, ואתה מגמגם, ואתה לא מצליח לדבר איתו, ואמא שלך מסתכלת מהצד, מבסוטה, עכשיו אתה עצמאי, ושנייה לפני שאתה מתייאש, שנייה לפני אפיסת כוחות. זה מצליח. הזמנתי לעצמי תור לשעה 5. אני יכול הכל. איזה חינוך. אתה בא לאמא שלך, מביא לה חיבוק, אוהב, על גבול המיני, אומר לה, אני אוהב אותך, אמא, תודה, תודה, את אישה שהיא פשוט השראה. הולך למראה, מסתכל על עצמך. זהו, אני גבר עכשיו. אני מתחיל לזיין, אני מר עצמאות, אני עכשיו אתחיל לעבוד, אני אקלקל קצת המשפחה. ואז אתה שומע ברקע שמתחיל דרגון בול בטלוויזיה. מה לעבוד עכשיו, מה עצמאות? זה בדיוק הפרק שמקיט הרב עם גואן צ'אן. הולך לטלוויזיה, מתיישב על הספה בנחת, אומר לאמא שלך, אמא, תכיני לי חביתה, תכין לעצמך. בוא נה, את לא מתביישת?